שלום לכולם. רציתי להראות לכם היום איך להשתמש באפקט מאוד נחמד, במרכאות אפקט, זה לא באמת אפקט. אז בואו נראה לכם. ניגשים לכלי הצורות, בוחרים במלבן, הקיצור מקלדת זה U, אעשה אנדו כי אני קודם כל לא רוצה להעתיק. עכשיו אני אעשה את זה, אני במקלדת מחזיק את מקש הרווח ספייסבר בשביל להזיז את הריבוע ככה. עכשיו מה שאני אעשה, עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני לוחץ קליק כפול, אני מגיע לדרופ שדו, אני לוחץ על סטרוק. עכשיו מה שאני אעשה בסטרוק, אני אקטין את הגודל ל-9, שיהיה משהו ככה קטן דק. אני אחזור בחזרה לבלנדינג אופשנס, את הפיל טיפה שיהיה ככה. זה לא צריך את הדרופ שדו, אני לא צריך, אני אעשה אוקיי. עכשיו מה שאני הולך לעשות, תשימו לב טוב טוב, מה שעכשיו אני עושה, אני פשוט עושה השלישי מלמעלה, אתם רואים? זה נהפך. עכשיו מה שאתם יכולים, סתם דוגמה, לעשות זה פשוט לרשום שאפשר גם כן להחליף לו את הצבע. אם אתם רוצים להחליש, אז אפשר להחליש גם כן את הצבע. פשוט שהאזור הזה יהיה יותר בולט, סתם זה דוגמה. עכשיו אפשר לעשות עוד קטע יפה, אני אשים, אני אשכפל את זה עוד פעם, ואת אלה אני אשים בתוך תיקייה, אני אפתח את זה, זה אני אסגור. אוקיי, עכשיו תשימו לב מה שאני עכשיו הולך לעשות. מה שאני עושה עכשיו, אני פשוט רוצה לעשות מסגרת לתמונה, לאזור הזה. אני עכשיו אלך לסלקט, לטרנספורם סלקשן. עכשיו מה שאני אעשה, את האזור בחירה אני בעצם יעגל אותו ככה, אני אעשה אוקיי. עכשיו מה שאני אעשה, אני אלחץ קליק כפול, עדיין לא, קודם כל אני אלחץ קונטרול ג'יי. עכשיו מה שאני אעשה, אתם רואים נפתחה לי פה תמונה חדשה, העתקתי את זה, אני אלחץ לחיצה כפולה עם העכבר, אני אעשה סטרוק
אעשה צל. את הצל אני קצת יגדיל. עכשיו פשוט מה שאני אעשה את האזור הזה אני בעצם יכול בוא נגיד קצת להקות, אני יוסיף לו שיטת שילוב של זה שהוא בעצם יבלוט. ומה שאפשר לעשות, עוד דבר אחד, אפשר ללחוץ קונטרול T במקלדת, קליק ימין בעכבר, לבחור וארפ, ופשוט עכשיו לעשות כאילו התמונה הזאת היא כאילו מתקפלת. יש עוד אופציה שאפשר עוד אופציה לעשות, אז אני עוד פעם אשים את זה בתוך תיקיות. אני אסגור את זה, אני אעשה אחד חדש. אוקיי, אני עכשיו אשכפל את זה. מה שעכשיו אני הולך לעשות הוא דבר כזה, אני בוחר בזה בצורות, את האזור הזה אני לוחץ לחיצה כפולה, אני עכשיו הולך לבחור סטרוק, הנה יש לי כבר סטרוק. באופציה הזאת בנוקאוט אני בוחר דיפ וצל לא צריך. אוקיי, עכשיו בפיל אופסיטי אני אמחק אותו הכל, אתם ראיתם? עכשיו בעצם מה שאני צריך לעשות, אני צריך שזה יהיה הבקגראונד, שזה יהיה הבקגראונד. אז אני הולך ללייר ניו, בקגראונד לייר, בוחר, אתם רואים? זה עכשיו נהיה לי background, ואתם רואים? וזה חזר להיות. אם את זה אני עכשיו יחבא,
בעצם תופיע לי. זאתי, התמונה הזאת תופיע לי. הנה אני עכשיו לוחץ Alt במקלדת, ואתם רואים נהיה לי כאילו לבן ובחץ לבן ושחור. אם עכשיו אני לוחץ Alt, לבן ושחור. זה כאילו אני משכפל. אתם רואים אני משכפל את הצורה. אם אני עכשיו אלך סתם דוגמה לכלי הציפורן, ואני אלחץ בפן טול, אני עכשיו יוסיף נקודה. אני עכשיו הוספתי נקודה ואני אבחר את החץ. שצפיתם, שיהיה לכם המשך יום נפלא ותמשיכו לצפות בסרטונים הנוספים שאני מעלה. אחלה יום, ביי.